כשרואים את ההתרחשויות בעולם היום במקביל לנבואות שנאמרו, 70 השנים האחרונות, הקיבוץ גלויות של עם ישראל לארץ ישראל, הפריחה של ארץ ישראל, ועוד ועוד פרטים רבים שבהרצאה שנקראת נבואות אחרית הימים, הערכנו בה יותר משעה לסימנים שנאמרו, דברים שמתגשמים בזה אחר זה, כל הסימנים האלה מתחברים אחד לאחד. אבל במיכה יש נבואה מעניינת, שם נאמר, כי בן מנבל אב, בת קמה באימה, קלה בחמותה, אויבי איש אנשי ביתו. רוב האנשים מכירים את הפסוק הזה דווקא ממשנה בסוף סוטה, שם נאמר בעקבתה דמשיכה, מה יקרה באותה תקופה. ובאמת, אדם שבוחן את האלף שנים האחרונות אפילו, ההתייחסות של ילדים להורים, והתפנית ב-20-30 שנים האחרונות, הרי זו צניחה שלא הייתה כדוגמתה. נאמר על אותה תקופה, והייתה הארץ לשממה על יושביה מפרי מעלליהם. כותב המלבים, רוצה לומר כדור הארץ כולו, לשממה על יושביה, כי פקד אבון יושב הארץ עליה. כלומר, יש אנשים גרים בעולם, זה לא שהעולם יחרב, אבל אין טיסות, אין נסיעות, הרחובות שוממים, הרחובות ריקים. ואז הנביא פונה לקדוש ברוך הוא ואומר לו, הפסוק הבא, ראה עמך בשבטך צון נחלתך. אנחנו לא יודעים מה הלאה, אז מבקשים מהקדוש ברוך הוא, תראה את עם ישראל צון נחלתך בשבטך. עונה לו הקדוש ברוך הוא, כי מצאתך מארץ מצרים אראנו נפלאות. אני מבטיח לכם שבאותו זמן שהייתה הארץ לשממה על יושביה, ואתם תראו שבן מנבל אב בת קמה באימה קלה בחמותה, הרבה צרות יש בעולם ותפנית ושינויים, על אותו זמן אומר הקדוש ברוך הוא, תדע, כמו שעשיתי לך ניסים כשיצאת מארץ מצרים, קימץ אתך מארץ מצרים, אראנו נפלאות. ומאוד מעניין, סמנכ"ל הידברות ניר גרמה שלח אליי דיווחים שמגיעים מכל העולם על דברים מאוד מוזרים. בשנה האחרונה, מספר נהרות במלאבי ואינדונזיה שינו את צבעם לאדום. מחזה נדיר, הים הכספי בקזחסטן נצבע באדום באופן מסתורי. דבר, אחת מעשר המכות, כולנו יודעים, הדבר הזה כיום מכה בכל העולם. ואם לא די בכך, יש מדינה שקיבלה שתי מכות מתוך 10 המכות ביחד, איראן נאבקת קשות במכת הארבה. לאחר שקופים תועדו ברחובות תאילנד, חזירי בר בערי איטליה וצבעים ביפן, כעת גם בארצות הברית משתפים התושבים, בהשתלטות חיות הפרא על הרחובות. בקולורדו, תושבים תיעדו פומות הרים, חיה שבקושי נצפית, מסתובבות ממש בסמוך לבתי הקרקע של העיר המפורסמת. גם בספרד, ממש כמו באיטליה, התושבים התחילו לתעד חזירי בר ענקיים שמתהלכים בכבישים. בהודו, המצב גרוע יותר, כאשר מתקבלים דיווחים על כמות גדולה יותר של טיגריסים המתקרבים לערים ולא רק לכפרים, מכת ערוב, פלא, בעולם כולו. אנחנו לא יכולים לדבר על תאריכים ולהגיד מתי משיח יבוא ומתי גאולה, אבל הנה 4 מכות שאנחנו כבר יודעים עליהם מתוך 10 המכות, והפסוק אומר, קימץ אתך מארץ מצרים, אראנו נפלאות. כמה הנתונים האלה אמורים רק לעורר אותנו ולחזק אותנו, לקחת את השבת הקרובה, לשמור אותה כהלכה, לקבל עלינו קבלות של התחזקות, לנצל את הימים האלה שגם כך אנחנו מבודדים מהעולם, וגם אדם שאלו הרגלים שליליים, לצאת למקומות שלא צריך לצאת, לראות דברים שלא צריך לראות. יאמר לעצמו, הנה ברוך השם, אני חי וקיים גם בלי כל השטויות שהייתי עושה בעבר, ועכשיו אני יכול לקחת את זה לעצמי, להתנקות מכל ההרגלים השליליים, להתחיל דף חדש. ונסיים בדבריו של הגאון הרב ברוך מרדכי אזרחי, דברים נפלאים ומתוקים שאמר, כל אחד שואל את עצמו, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו בכל העניין הזה של הקורונה, של ההסתגרות, של הפחדים, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? והוא ענה כדרכו תשובה נפלאה. הוא אמר, זה מה שהוא רוצה. הוא רוצה שנשאל מה הוא רוצה מאיתנו, כדי שכך כל אחד יעשה חשבון נפש עם עצמו לב יודע מרת נפשו, יקבל קבלות, יתעלה, ואין ספק שריבוי הזכויות של עם ישראל יכול לזרז ולקרב את הגאולה שנזכה לה במהרה בחסד ורחמים, אמן ואמן.